מתווה החזרה לבתי הספר אושר היום בקבינט הקורונה, ויש בו גם שינויים של הרגע האחרון. זה פתיחה שאנחנו בודקים אותה בשבועיים האלה, וייתכן שנמציא גם מתווה משופר לכך. זה תלוי במשאבים, זה תלוי בלוגיסטיקה, זה תלוי גם בתקציבים, אבל התקציב לא יהיה המכשול כאן. על פי המתווה המעודכן, תלמידי כיתות א' עד ד' ישובו ביום ראשון לכיתות לארבעה ימים בשבוע לפחות. הלימודים יהיו בקבוצות קבועות של עד 20 תלמידים. כל איש צוות יוכל ללמד עד 3 קבוצות וישמר מרחק של 2 מטרים לפחות בין איש הצוות לתלמידים. גם התלמידים וגם עובדי ההוראה יחויבו לעטות מסכה. בזמן הארוחה תותר אכילה בשטח פתוח או בשולחן נפרד לכל תלמיד. כל היום שנים את המתווה, מבלבלים מאוד את ההורים, את המורים, את כולם. אתמול דיברו על 3 ימים, היום מדברים על 4 ימים, ואני לא מכירה באמת אף הורה שעובד 4 ימים בשבוע. ודווקא הליקויים של מתווה החזרה ללימודים נשמרו. בצהרונים ילמדו עד 28 תלמידים משלוש קבוצות שונות באותה שכבת גיל. אין לנו יכולת כרגע בזמן הקצר להביא לחלוקה של צהרונים, להכפלה בעצם של מספר הצהרונים. אנחנו עובדים על זה. בהסעות תהיה הפרדה בין החלק הקדמי באוטובוס לחלק האחורי באמצעות שורה ריקה של מושבים. אבל לחלק מהרשויות מתווה ההסעות נראה לא אחראי, ולכן ביישוב של תהילה למשל לא יהיו הסעות ביום ראשון. זה אומר שההורים עכשיו צריכים להיות גם נהגים של התלמידים בבוקר ובצהריים. אנחנו לא יכולים לעמוד בנטל כזה. ההחלטות הללו אושרו כאמור היום בקבינט הקורונה. במהלך הדיון ממונה הקורונה פרופסור גמזו הצביע על הסיכונים שבפתיחת מערכת החינוך. יש כמה ערים מעבבות שבהן אנחנו טועים אם מערכת החינוך צריכה להיפתח כרגיל. ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר, מבקש לקבל את ההחלטות עוד היום, אנשים צריכים להיערך לדברים כאלו. שר החינוך יואב גלנט טען כי מתעלמים מעמדתו. אם אתם רוצים שאני אתייחס, אז תעלו את השקף ואתייחס. ואם לא, אפשר לעשות כמו בכל פעם ולא לשאול אותי. כל פעם יושבים בין משרדי הממשלה ואף אחד לא יושב לטובת הילדים שלנו. אנחנו ההורים מיואשים, מבינים שאין על מי לסמוך. ביום ראשון הקרוב 1 בנובמבר יחזרו סוף סוף תלמידי השכבות הנמוכות לבתי הספר, בתקווה שלמרות החורים במתווה, הלמידה תהיה רצופה וממושכת.